בוקר טוב, פרשת זכור השבת. דוד המלך אומר בדברי הימים, ויברך דוד את השם ויאמר. הבעל שם טוב אומר על הפסוק הזה, קצת קשה למצוא איפה זה בדיוק, אבל ראיתי את זה בבעל שם טוב על התורה, שהפסוקים האלה שויברך דוד, שם דוד בעצם הראה לכל העולם את הוודאות של הקדוש ברוך הוא. אחר כך, בעצם זה שהוא מונה שם לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד ככל בשמיים ובארץ, המשך הפסוקים שם, הוא כנראה לא רק אמר, אלא באמירה שלו הוא גם פעל להוריד את ההערה הזאת העולם של הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. יש חלק מהסידורים שכתוב שם שויברך דוד את השם, זה ראשי תיבות ודאי, וו דלת א' י', זה דבר נפלא. וההפך של ודאי זה ספק, ספק גימטריה עמלק. אז יש משהו במלך המשיח ש הוא קשור לדבר הזה של מחיית הספק על ידי הוודאי. שזה בעצם אמונה. אמונה זו הוודאות במה שאנחנו דווקא לא רואים. הרמז לזה במילה אמן, שבניגוד למילה אמת, שזה ההתחלה של האלף בית והסוף של האלף בית והאמצע של האלף בית, כלומר התמונה כולה, אז אמן, שזה השורש של אמונה, זה ההתחלה של א' ב' והאמצע, והממנום שבאמצע. אבל את הסוף, את התמונה כולה, אנחנו לא רואים, כי אחרת זה כבר לא היה אמונה, זה היה אמת. אז אנחנו באמונה, אנחנו לגמרי דבוקים עם האמת, עם הדבר הזה שאנחנו לא רואים שהוא קשור לעתיד. ולכן, ודאי, הגימטריה שלו זה 21, שזה גימטריה אהיה. שבעצם מדברת על העתיד, באמת על העתיד, וגם הוודאות שלנו, הביטחון שלנו בעתיד הזה. אני אגיד עכשיו רק בחצי מילה, שהמחר הזה, העתיד הזה, שבו יהיה השם אחד ושמו אחד, זה כל הסוד של המגילה. תסתכלו על המילה מחר שם, יש התפקיד מרכזי במגילה הזו. יום טוב.